אני לא אשיר. אבל אני רציתי לומר משהו, מאחר וגם השיר דיבר על עפיפונים, ולא רציתי להרבב שמחה בשמחה, אבל כן רציתי לומר שיש לנו מדינה מדהימה. ואנחנו שרים פה יחד עם תושבי הדרום, שכבר יש להם היום רק לבד 100 התראות, ובכל זאת אנחנו יושבים פה ושרים, ואני רוצה לחזק אותם בשמי ובשמכם, ולהגיד שאנחנו שרים גם עבורם, ועם ישראל חי. טוב, אז זה, היא גנבה לי את ההצגה רק בדבר אחד, שיושב איתנו אשר פה על הדרבוקה, מנתיב העשרה. אשר העדיף את הרע של הרמקולים. אז אם... המהמם, היפהפה, שמלווה אותי שנים, שאם אני אעז לא לשיר את זה באיזו הופעה, אני פשוט לא אקבל תמורה. זאת אומרת, הערב הזה, אני מאמינה שכולם עובדה של חיים חדד, זכרו לברכה, זה דרך כוכבי יחד איתו, איתו, ובעטיו. והדיסק הראשון שלי, הוא עשה את העיבוד, נדמה לי שגם הדיסק השני, לא זוכרת. אז זהו, ערב טוב לכם, אני מקווה שיהיה לכם טוב איתי. ובואו נתחיל. Don't